ירדנו לירוחם לאימון חורף, והמ"מ שלנו היה בחור בשם אברום, זיכרונו לברכה. הוא נהרג אחר כך, שמעתי, בירדן, משבי ציון. איש יפה תואר וגבוה. עכשיו, מה הסיפור של שמעיה? בא איזה חייל אליי ואומר לי, תשמע יוסי, שמעיה מעשן חשיש. ואני עם כל למרות שאני יליד תל אביב וזה, וואלק, מה זה חשיש? איזה מטומטם. אומר לי, זה סמים. רציני. אני קורא לו, שמעיה, איפה החשיש? לא, יש לי זולה. מה זה זולה? התחלת ללמוד? כן, רציני. לא ידע, בן 18, מה היה? לא ידענו את הדברים. הוא ידע. הוא ידע. הייתה לו כבר שריטה גדולה הלימודים שלי, זה כמה למדתי. רגע, לא גמרתי. רגע, הוא לא גמר איתך, רק התחיל, הוא לא גמר. קראתי למ"מ שלנו, הבחורצ'יק הנחמד הזה, אברום, ואני אומר לו, אברום, תשמע, שמעיה מעשן חשיש. בלי מכות רצח, אבל רצח. תראו לכם, איש 1.90 מטר, חיוני גמד על ידו, הורג אותו. טוב, לך תביא את החשיש, הביא, תדליק אותו, שרף. מאותו יום שמעיה החייל הכי טוב במחלקה, ואני לא צוחק, אבל הכי טוב. הוא תמיד היה חייל טוב, דרך אגב. בדיוק אני אומר לשמעון, ששמעיה חייל על הכתוב. אני לא הייתי חייל טוב. עד שהוא רצה פעם להשתחרר. ומה היה התפקיד שלו? היה לו איזה סנדה ארוכה, מי שהיה מפגר, בום. זה סיפור אחד על שמעיה. זאת אומרת, יש עוד משהו. יום אחד הבן אדם בא עם שעון זהב. מה? לא! יד שנייה? על היד, אני יודע, ימין שמאל. שמעיה, מה זה שעון? לא, קצת פוקר שיחקתי בבאר שבע. אחרי כמה זמן חוזרים מחופש, השעון איננו. איפה השעון? איפה השעון? זה שמעיה. ועוד סיפור על חיוני, מבדח, סיפרתי אותו כמה פעמים, שבאנו פה בקריית שמונה, בזמן ההמתנה. הבחורצ'יק הזה היה בקורס טולר. אז אם אתם זוכרים, כל אלה שהיו בקורסים החזירו אותם לגדודים. והוא בא, אורי אמר, תכניס אותו למחלקה שלך, יאללה. בא איזה שרוך, אמרתי, וואלה, לפחות אחד. אני אומר לו, אתה מחר בבוקר תאיר את הרובעים. שעה 5. איזה רובעים ואיזה יזרעין, אף אחד לא קם. 6 בבוקר. וואו. חיוני, ציון, מה? אף אחד לא רוצה לקום. מה זה לא רוצים לקום? תתחיל את האוהל. איזה עדין. לא, לקחתי עוד פעם סנדה כזאת שהיה שם של קרן הקיימת. אמרתי, אתה לוקח את המקל הזה, מחר בבוקר, תאיר אותי ראשון, אני לא יוצא מהאוהל, מסתכל. אתה אומר 5, 5 ו5 בחוץ, מי לא יוצא, קודם כל אתה נותן לו מכה בראש, שנית הופך לו את האוהל סיירי. וכל אלה חבר'ה רובעים ותיקים. יושפה, דרימר. יושפה, צבי דרימר. דרימר. הגדול. הוא לא היה גדול. ובבוקר... לא היה ממושקע, הוא היה בחור מתוחכם שחבל על הזמן. הוא היה סתם במקסים. הם היו זוג. נו, איך קראו לו? יושפה ודרימר, הם היו יושפה זוג. ודרימר, שני אינטליגנטים. הוא היה בן מחזור שלי. אתם שמעתם. פעם בן-גוריון, ראש ממשלה שלנו, הלך לאיזה זונה ביפו. רגע, יש לו בכניסה תוכי, בכניסה של הבת יש לה תוכי. שלום אדון בן-גוריון, בבקשה אדון בן-גוריון. הוא הולך לזונה, אמר לה, את יודעת שאני ראש ממשלה? אמר לו, כן, אמר לו. אז הוא אומר לה, זה התוכי, זה מתאים רק לכנסת. אמר לה, לא. אומרת לו, לא, זה פרנסה שלי, תראה איך הוא מתנהג, אומר לה, כמה זה עולה? 100 שקל, 1,000 שקל. בסוף שכנע אותו, קנה אותו ממנו, שם אותו איפה בכנסת. בא שר, שלום אדון סכין, בא שלום אדון זה, שלום אדון זה. בא שר המשטרה.
פתאום ליווי משטרתי, נכון? זונו עושה משטרה בארץ. שהוא רגיל, מה? יוסי. יוסי, תמשיך, יוסי. סוף הסיפור עם חיוני, למחרת, הוא מעיר אותי ראשון, אני רואה, הוא הולך למישהו, מעיר אותו, לא מתעורר, בום, נותן לו מכה בראש, הופך לו את האוהל סיירים, בקיצור את כולם. יוצא דרימר ערום, רק, סליחה מכל הבחורות פה, רק אתה יוסי מישלוב, בן זונה שאתה נותן לו אומץ להרביץ לי. זה היה חיוני. וזה היה, אחר כך פחדו ממנו. אבל מאז קנה את עולמו. כן, כן. זה... ובחיים האישיים שלי, אחרי המלחמה, השתחררתי, לאבא שלי היה לו עסק גדול בבית רומנו בתל אביב, חנות, נכנסתי, והייתי שם עד שנת 87, מכרנו את העסק, אני וזוגתי, והלכנו, פתחנו בלי שום ידע עסק למזון, היום זה עסק גדול, אני פרשתי ממנו, להסעדת ילדים, 3 ילדים שם, יש לנו שותף, אשתי כל יום ב4 בבוקר היא שמה בעסק, לא מוותרת, ואני עושה כל מיני שטויות. מה? לא. מדבר. תגיד, יש לך 4 ילדים ו8 נכדים, ונכד בצבא, סיים קורס מ"כים. מה? מפעל מכתשים של באר שבע. וואלה, כל חודש 10,000 שקל אני מקבל. תראה את זה. אז זה בכל. ובחיים הפרטיים יש לי 4 ילדים, כלום לא עושה. 10,000. 7 נכדים. מה היה דיר באלק, די. תהיה מנומס, חליק. יש לי נכד, הנכד הגדול שלי משרת בצבא עכשיו, עוד מעט הוא גומר קורס מ"כים בכפיר. כן. וזהו, זה בגדול. משתדלים להעביר את החיים שלנו, שיהיה לנו חיים יפים, וזה הכל. אנחנו נספחים. אורחים שלנו. שבתאי, זה שבתאי, חבר הכי טוב שלי, יותר, מגיל 14, אשתו שפרה הייתה איתי בגן הילדים. ואיתה אני חברה מכיתה א'. מכיתה ב'. לא א'. א', טוב, הוא לא משנה, ב'. נו. טוב. ולא עובר היום אם אין 5-6 טלפונים ביניהם, וזה לא סתם. וכבר החברות עם הילדים, וזה בגדול. זהו, מי הלאה? גדעון. אני גדעון. טוב.